הראשונה אל הקורינתים, ט"ו. אחי, אני מזכיר לכם את הבשורה שהשמעתי לכם, בשורה אשר גם קיבלתם אותה וגם עומדים אתם בה. באמצעותה אתם גם נושאים, אם מחזיקים אתם בדבר שבישרתי לכם, שאם לא כן, לשווא הייתה אמונתכם. מסרתי לכם בראש ובראשונה מה שגם קיבלתי, שהמשיח מת בעד חטאינו לפי הכתובים. נקבר וקם לתחייה ביום השלישי לפי הכתובים, ונראה אל קיפה ואחר כך אל ה-12. אחרי כן נראה בבת אחת אל יותר מ-500 אחים, אשר רובם עודם בחיים ומקצתם מתים. אחר כך נראה אל יעקב ולאחר מכן אל כל השליחים. אחרי כולם נראה גם אליי, אני האחרון, אשר כנפל אני. שכן אני הפחות בשליחים, ואינני ראוי להיקרא שליח, משום שרדפתי את קהילת אלוהים. אבל בחסד אלוהים הרייני מה שאני, וחסדו עליי לא היה לריק. אדרבה, עמלתי יותר מכולם, אך לא אני, אלא חסד אלוהים אשר איתי. על כל פנים, בין שאני, בין שהם, כך אנו מבשרים, וכך האמנתם. ובכן, אם מוכרז כי המשיח קם מן המתים, איך אומרים כמה מכם שאין תחיית מתים? אם אין תחיית מתים, גם המשיח לא קם. ואם המשיח לא קם, הכרזתנו הבל, וגם אמונתכם הבל. ואז גם נמצא עדי שקר לאלוהים, שכן הידונו על אלוהים, כי הקים את המשיח לתחייה, והוא לא הקימו, אם אמנם אין המתים קמים לתחייה. ואם אין המתים קמים לתחייה, גם המשיח לא קם לתחייה. ואם המשיח לא קם לתחייה, לשב אמונתכם, ועדיין שרויים אתם בחטאיכם. ואז, גם האנשים אשר מתו בהיותם שייכים למשיח, אבודים הם. אם אנחנו תולים תקווה במשיח, אך ורק למען חיים אלה, אזי אומללים אנו מכל אדם. אבל כעת המשיח קם מן המתים, ביקורי כל ישני עפר. ומאחר שהמוות בא על ידי אדם, גם תחיית המתים היא על ידי אדם. שכן, כמו שבאדם הכל מתים, כך גם במשיח הכל יחיו. אך כל אחד כסדרו, הראשון הוא המשיח, אחרי כן בבואו, השייכים למשיח. אחרי כן הקץ, כאשר ימסור לאלוהים האב את המלכות, לאחר שיבטל כל ממשל וכל סמכות ושלטון. כי עליו למלוך עד כי ישית את כל אויביו תחת רגליו. האויב האחרון שימוגר הוא המוות, שכן האלוהים שט הכל תחת רגליו. ובאומרו שהכל הוא שט תחתיו, ברור כי השט את הכל תחתיו איננו בכלל הזה. וכאשר הכל יושט תחתיו, אז גם הבן עצמו יהיה כפוף למי ששט תחתיו את הכל, למען יהיה האלוהים הכל בכל. אם לא כן, מה יעשו האנשים שנטבלים בעד המתים? אם אמנם אין המתים קמים לתחייה, למה הם נטבלים באדם? ולמה אנחנו נתונים בסכנה שעה-שעה? אחי, אני נשבע בגאווה שיש לי בכם במשיח ישוע אדוננו, כי יום יום אני מת. אם כדרך בני אדם נאבקתי באפסוס עם חיות רעות, מה התועלת שתצמח לי מזה? אם אין תקומת מתים, הבה נאכל ונשתה, כי מחר נמות. אל תטעו, חברת אנשים רעים תשחית מידות טובות. התפקחו לצדק ואל תחטאו, כי יש כמה שאין בהם דעת אלוהים, לבושתכם אני אומר זאת. אבל איך יקומו המתים? ישאל אחד. באיזה גוף הם יבואו? אתה השחל, הן מה שתזרע לא יחיה אלא אם ימות. כאשר אתה זורע, אינך זורע את הגוף שיתהווה, אלא גרגיר ארום של חיטה או זרע אחר. ואלוהים נותן לו גוף כרצון אלוהים, ולכל זרע את גופו הוא. לא כל בשר הוא אותו הבשר. לאדם בשר משלו, לחיות בשר אחר, לעופות בשר אחר ולדגים אחר. יש גופים שמימיים וגופים ארציים. אך שונה הוא הדר הגופים השמימיים מהדר הגופים הארציים. לשמש הדר משלה.
אבל אחר הוא הדר הירח, והאחר הוא הדר הכוכבים, שהרי כוכב מכוכב שונה בהדרו. כן גם תחיית המתים. מה שנזרע במצב של כיליון, יקום באי כיליון. נזרע בקלון ויקום בכבוד. נזרע בחולשה ויקום בגבורה. נזרע גוף נפשי ויקום גוף רוחני. אם יש גוף נפשי, יש גם גוף רוחני. וכן כתוב על אדם הראשון, ויהי האדם לנפש חיה, אבל אדם האחרון לרוח מחיה. לא הרוחני הוא הראשון, אלא הנפשי, ואחרי כן הרוחני. האדם הראשון הוא עפר מן האדמה, האדם השני מן השמיים הוא. כאחד שהוא עפר, כן גם אלה אשר עפר הם, כאחד שהוא שמימי, כן גם אלה אשר שמימיים הם. וכמו שלבשנו את צלמו של הארצי, נלבש גם את צלם השמימי. אומר זאת, אחי, בשר ודם אינו יכול לרשת את מלכות האלוהים. גם אין הכיליון יורש על כיליון. הנה רז אגיד לכם, לא כולנו נמות, אבל כולנו נשתנה. בין רגע וכהרף עין בשופר האחרון, שכן ייתקע בשופר, והמתים יקומו בלי כיליון, ואנחנו נשתנה. כי מן הראוי שזה הכפוף לכיליון ילבש על כיליון, וזה הכפוף למוות ילבש על מוות. וכאשר הכפוף לכיליון ילבש על כיליון, והכפוף למוות ילבש על מוות, אז יתקיים דבר הכתוב, בולה המוות לנצח. איה עוקצך מוות, איה ניצחונך מוות. עוקץ המוות הוא החטא, והחטא תוקפו בא מן התורה. אבל תודה לאלוהים, הנותן לנו את הניצחון על ידי אדוננו ישוע המשיח. על כן, אחי האהובים, עמדו היטב והיו יציבים. היו תמיד עתירי פועל בעבודתו של האדון, בידיעה שעמלכם איננו לריק באדון.